באוקטובר, הבוקר העיר והחושך ירד. ותמיד כשמחשיך, אנחנו כאן, החיילים של זק"א תל אביב. עם היוודע גודל האסון, פרסנו מתנדבים בשדה הקרב בדרום, במחנה הצבאי שורה, ואף נחתו בארץ בזה אחר זה צוותים בינלאומיים של זק"א תל אביב. שינוע הגופות לא פסק לרגע, משורה לאבו כביר, מאבו כביר לבתי הקברות, וכך במעגל חוזר על עצמו ללא הפסקה. במוצאי שמחת תורה מיד יצאנו לשטח, הגענו למחנה שורה, גופות ממש קשים לזיהוי וקשים למראה, לעכל אותם, לראות אותם, כל היום המחשבות מסביב לזה. כשמגיעים הביתה צריכים גם כן לנוח ולא יכולים פשוט לנוח, לא יכולים לישון. מה שפה ראינו, ומה שפה התמודדנו בכמויות, באופי האכזרי של הרציחות, של הגופות, של מצב הגופות, זה באמת מעל ומעבר למה שעולה בדעתנו. כשאנחנו יש לנו רגעים של הפוגה, הכל עולה. ואנחנו שמה, אנחנו ביחד כצוות, כארגון, כל אחד מחזק אחד את השני, והמשאבים שאנחנו מקבלים מעם ישראל. גם אם אנחנו נסיים את הסיפור של המלחמה, הנפש שלנו עדיין תהיה מסולקת, אנחנו בסופו של דבר בני אדם, וכולנו עשויים מאותו חומר, ואנחנו מצולקים, הנפש מצולקת, אז כשאתם רואים אותנו תגידו מילה טובה. ועוד נגלה, ועוד נגלה. ומכניסים באמבולנס 2 ביחד, לא שמים יותר מפני כבוד המת, ודואגים לכל אחד שיהיה מכוסה טוב ושיבוא בצורה מכובדת למקום. אני כמתנדב מגיע הביתה וחי מאוד בצל של פחד אישי ונפשי שקשה לי להתמודד עם זה ביום יום. זה דברים שאי אפשר לעבור עליהם לסדר היום. אני כבר כמעט שבועיים וחצי או 3 כמעט שלא הולך לעבודה, ויותר מזה קראו לי בשבוע וחצי האחרונות, שפשוט במקום ללכת לבית כנסת התפללתי בבית, כי פשוט לא יכלתי לראות אנשים. זה פשוט היה לי ניתוק מהציבור, פשוט מרוב הדברים שראיתי. ישבתי שם 4 ימים. רצוף לא חזרתי הביתה, רק ביום רביעי חזרתי הביתה לפעם ראשונה לילדים. ואלה מראות שישארו איתנו לאורך כל החיים. אבל את החסד הגדול ואת הכוח שאהבנו מהמתנדבים, כל אחד נתן ונתן ונתן ונתן. מאז אותו שבת, אחרי שאנחנו מטפלים באירועים, כל שבת אצלי זה להתעורר אחרי שעה ולהתהפך מצד לצד, עד הבוקר ממש לא להירדם. קיבלתי טלפון, הנהלת זק"א מיד תגיע לבסיס שורה. הגיעו מסעיות וזה אחר זה, שהורדנו מהם עשרות של גופות בלי ראש, גופות כפותות. אני נזכר במקרה שהורדנו מהמסעית עוד שקית ועוד שקית, אתה רואה את השם משפחה של כולם שווה, זה היה משפחת קוץ מכפר עזה. הגעתי לאבו כביר, ראיתי מה שקורה, זוועות שאי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר את הדברים מה שאני ראיתי. מה שמספרים בתקשורת זה עוד כלום, דברים הזויים. מאחורי התופת יש נשמה, מאחורי התופת יש נפש, יש משפחה, ויש חיים לאנשים גם אחרי המוות.
חיילי זק"א תל אביב, ראשונים בלתת כבוד אחרון.